שלום לכם מכר הדשא המפואר באצטדיון האולימפי של הגיס פרידון פלוס. הזדמנות אחת נותרה לקבוצתו של נאוראי ביטון, הקפטן המעולל והטור השבחים אשר פורץ כעת קדימה בסערה. נאוראי מטעתע בהגנה כאשר הוא מוסר את הכדור לעצמו, הוא משיג אותו באין מפריע, הוא מתקלב למרחק מזערי מהשאר וכן כובש! שער נפלא של נאוראי ביטון בעזרת השפיץ של הנעל.